How are your Hebrew listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? אם ובנה מנהלים שיחה. מה עשה היום הבן ובאיזה סדר? סיימת את שיעורי הבית שלך? כן, עשיתי אותם בבית הספר. מה לגבי הניקיונות? נקי כאן, לא? קמתי מוקדם היום וניקיתי את החדר שלי. הבנתי. ארוחת הערב מוכנה. אתה מוזמן לאכול. לא, אני לא רעב. אז נראה לי שאוותר עליה היום. אתה רוצה רק לשחק, נכון? אתה צריך לאכול כמו שצריך. כן, כן, הבנתי. אז אני יכול לשחק אחרי האוכל? אתה יכול, אבל לא טוב לשחק יותר מדי זמן. מה עשה היום הבן ובאיזה סדר? אם ובנה מנהלים שיחה. מה עשה היום הבן ובאיזה סדר? סיימת את שיעורי הבית שלך? כן, עשיתי אותם בבית הספר. מה לגבי הניקיונות? נקי כאן, לא? קמתי מוקדם היום וניקיתי את החדר שלי. הבנתי. ארוחת הערב מוכנה. אתה מוזמן לאכול. לא, אני לא רעב. אז נראה לי שאוותר עליה היום. אתה רוצה רק לשחק, נכון? אתה צריך לאכול כמו שצריך. כן, כן, הבנתי. אז אני יכול לשחק אחרי האוכל? אתה יכול, אבל לא טוב לשחק יותר מדי זמן. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.